מה הייתה הבעיה שהיזמים של Airbnb רצו לפתור בהתחלה? תכלס, הם לא פעלו בשום שוק, והם לא באו לעשות disruption לתעשיית התיירות. הבעיה שהם רצו לפתור הייתה בעיה שלהם עצמם. היו להם בערך $50,000 של הלוואות סטודנטים שהם היו צריכים להחזיר, ובעל הדירה שלהם בדיוק העלה להם את שכר הדירה, והם הבינו שאין להם מאיפה לשלם, והם חייבים לעשות משהו, או שהם יהיו חסרי בית. ואז הגיע הרעיון של בעצם אנחנו יכולים להשכיר את הסלון שלנו. ואיך נעשה את הדבר הזה? נשים שם מזרון מתנפח, ובשביל לתת למישהו איזושהי מוטיבציה לבוא לישון אצל אנשים שהוא לא מכיר על הרצפה בסלון, על מזרון מתנפח, נפנק אותם בארוחת בוקר. אז הבעיה פה זה של אין לנו כסף לשלם, הסולושן בואו ניתן למישהו לישון בסלון שלנו, והמוצר זה מזרון מתנפח וארוחת בוקר. אני חייבת להגיד לכם שאני כשהכרתי את Airbnb, אני הייתי בטוחה ש-Airbnb, השם הוא ככה, Air, בגלל שאני טסה לאיפשהו, ואז B&B, כי אני מתאכסנת באיזשהו bed and breakfast. וכשעשיתי את התחקיר הזה, פתאום הבנתי שזה לא נכון, הם פשוט קראו לחברה על שם המוצר הראשון שלהם. שם החברה זה מזרון מתנפח וארוחת בוקר. ואנחנו עוד נחזור לסיפור הזה של ארוחת בוקר. מה קרה להפתעתם? וואלה, זה עבד. עכשיו, יש להם חושים יזמיים יוצאי דופן, ואתם תראו את זה לאורך הסיפור, ולכן ברגע שמשהו עבד, הם הלכו ישר לשאול את האנשים, מה נסגר? למה באתם לישון אצלנו? ואז מסתבר שהייתה בעיר באמת, היה איזשהו קונפרנס, ובתי המלון היו דפוסים. אמרו, וואלה, אולי יש פה משהו, נכון? אם אנשים מגיעים לקונפרנס ואין מלונות, אז אולי הם ירצו לישון בעוד בתים. ואז פעם ראשונה הם התחילו לפעול בשוק התיירות. והבעיה שהם פתרו הייתה בעיה של אין מלונות זמינים, נכון? והמוצר כבר לא היה להזכיר את הסלון, הפתרון, סליחה, כבר לא היה להזכיר את הסלון שלנו, אלא לאפשר לאנשים להזכיר חדרים אצלם, שימו לב שזה לא חייב להיות סלון, אם למישהו יש חדר אורחים עם שירותים צמודים, אני לא אגיד לו לא להזכיר את זה, וגם המוצר הוא לא חייב להיות airbed, הוא יכול להיות מיטה רצינית, הכל בסדר, הברקפסט עדיין נשאר, ומבחינת המוצר טכנית, מה שהם עוד יצרו שם זה מרקט פלייס, כדי שהמארחים והאורחים יוכלו בעצם ליצור קשר. ומה שקרה זה שעסק כזה, אם אתם חושבים על איך הוא אמור בעצם להתנהל, איזו התנהגות אנחנו אמורים לראות, ההתנהגות היא של עונתיות. צריכה להיות איזושהי קורלציה בין מתי אין חדרים במלונות לבין מתי יש לי ביקוש, נכון? והקורלציה הזאת לא הייתה קיימת, ופתאום הם גילו שאנשים מגיעים אליהם גם כשיש חדרים במלונות. חושים יזמיים, שאלו, רגע, שנייה, מה קורה? מה הולך? ואז הם גילו שאנשים אוהבים experience אחר קצת, שיש אנשים שלא מחבבים שינה במלונות, ומעדיפים לבוא, לחוות את העיר כמו מקומי. ואז זה בעצם מה שהם עשו, הם שינו את הבעיה אנחנו עכשיו נותנים לכם לחוות את העיר כמו מקומי, שימו לב שהפתרון נשאר אותו דבר, והמוצר נשאר אותו דבר, אבל כל השיווק וכל הפוזישנינג של הדבר הזה השתנה לחלוטין וטיפל בקהל יעד הרבה יותר גדול, שפתאום גם כשיש מלונות זמינים אפשר לעשות את זה. הם כן הכניסו למוצר איזשהו בסיס של נטוורקינג, כי אם אנחנו בקטע של לחוות כמו מקומי, אז עכשיו כל מי שמגיע נניח לעיר בסוף שבוע מסוים יכול ללכת לעשות סיור בברים המגניבים שרק המקומיים מכירים ועוד כל מיני דברים כאלה. בסדר, אבל השינוי במוצר היה מינורי. ואז מה שקרה זה שהם התקבלו ל-Y Combinator. ופול גרם שאל אותם מה קורה ואיך הולך הביזנס, ואמרו לו, האמת היא ככה, למעט בניו יורק. בניו יורק פגז. ואז יש את הסיפור הידוע שהוא נזף בהם ואמר להם, מה פתאום הביזנס שלכם קורה בניו יורק ואתם יושבים לי פה בסן פרנסיסקו, קחו את עצמכם ולכו לניו יורק להבין מה עובד שם ואיך זה יכול להיות. ששם זה דווקא מצליח, אבל הם לא יכולים פשוט להגיע לניו יורק ולהתחיל להסתובב ברחובות, לדפוק על דלתות, אז הם מצאו פתרון, ווין ווין באמת לכולם, הם אמרו למארחים שהם יבואו לעשות להם תמונות מקצועיות של החדרים שהם מזכירים, זה יעזור להם לקבל יותר אורחים, וזו סיבה טובה לבוא ולדפוק על הדלת ולהתחיל לפתח שיחה, הם שכרו ציוד, הם לא שכרו, הם שאלו, לא היה להם כסף, ציוד צילום מחברים שלהם,
ופשוט לקחו ולמדו לצלם תמונות מקצועיות בעצמם, כי כל הרעיון היה שהם יבואו לדפוק על הדלתות ולא לשלוח צלמים אחרים, והלכו ודיברו עם הרבה מאוד מארחים בניו יורק. ואחד המארחים האלה רצה הגורל, והוא היה המתופף של ברי מנילו. ובתור מתופף, מעבר למה שאתם אולי מדמיינים על אורח חיים פרוע כזה או אחר, בתכלס, כשזה מגיע להזכיר, לתת למישהו להתארח אצלו, רוב השנה הוא לא נמצא שם בכלל, הוא בטורס. וזה מה שהוא אמר להם, הוא אמר להם, תקשיבו, הקטע הזה של לארח אנשים כשאני פה זה מגניב, אבל בתכלס מה שאני הייתי רוצה, זה לאפשר לאנשים להתארח בכל הדירה שלי כשאני לא נמצא. זה מה שאני באמת צריך. ויכול להיות שאתם חושבים שהם אמרו, וואי, איזה רעיון גדול, אנחנו הולכים על זה מיד, אבל האמת היא שזה לא היה נכון. למה? מה אי אפשר לעשות אם אני עכשיו מזכירה את כל הדירה והמארח לא נמצא בכלל? ארוחת בוקר. אין מי שייתן ארוחת בוקר, והם אמרו, רגע, האם אנחנו מוכנים לעשות את הדבר הזה? האם אנחנו, Airbed and Breakfast, זה מי שאנחנו, זה השם של החברה שלנו. מוכנים לוותר על המרכיב המאוד מאוד מאוד חשוב הזה של הברקפסט. ופה נכנס הקטע אולי של דיסקאברי ממש בפרקטיקה, כי תכלס, כאמור, הם היו מוכנים לנסות, חושים יזמיים, היו מוכנים לקחת סיכונים, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה, מבחינה של לשנות רגע אשכרה לבחון את זה, זה מאוד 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 קל. זה צ'קבוקס במוצר, נכון? האם המארח נמצא בבית או לא? האם יש ארוחת בוקר או לא? מאוד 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 קל לבחון את זה. וזה מה שהם עשו, ומשם זה התפוצץ, והיום כבר הלכו לכל התים של אלטרנטיב לודג'ינג, ואפשר לזכור שם כל מיני יחטות ואיגלויים, וכל מה שאתם רוצים. אז שהסיפור הזה של פרודקט מרקט פיט, הוא הרבה קורה דרך החיכוך בשטח, אבל להבין גם רגע מה בעצם אתם מנסים לעשות.